חוזרים לקליניקה של בלקיס אבו הוקן, מכון מלכת שבא. אנחנו רואים הרבה שינוי פה בקליניקה. כן, אני עושה שינויים מדי פעם, ככה שכל הזמן יהיה הרבה יותר כיפי ללקוחה וגם לעצמי. אני צריכה להרגיש במכון שלי שזה המכון, זה כל העולם שלי פה. אז השינוי הזה הוא בא לטובת הלקוחות. אחד הטיפים הראשונים שנתת בלקיס ללקוחות, ורוצים לשמוע עוד טיפים. כן, לרגל החג החלטתי לתת מתנות ללקוחות שלי, לתת להם משהו אחר לגמרי. כל שנה אני נותנת משהו סמלי שיסמן את החג והלקוחה, שנהיה כל הזמן בקשר. עכשיו אני החלטתי לשנה הזאת לעשות מבצע של 10 ימים. זה מתחיל מ-20 לחודש עד התחלת החג, ואני עושה טיפול של חברת ג'רנטיק שהוא בעלות של 300 שקל, אז אני מורידה את זה ל-200 שקל. ועוד טיפול של חברה מסוימת, שטיפול עמוק, ניקוי יסודי, במקום 200 שקל אני מורידה את זה ל-150 שקל. טיפול יופי סטנדרטי, במקום 150 שקל אני מורידה ל-100 שקל. וגם פדיקור לכף הרגל שאני עושה ב-70 שקל אני מורידה ל-50 שקל. זה 10 ימים לרגל החג. אז יהיה כיף לבחורות, לנשים. יש לכם תקופה של 10 ימים, בואו ותיהנו. רציתי לשאול אותך על ההשתלמויות שעשית לאחרונה בצרפת. היו לנו 10 ימים בצרפת, ו... אני חזרתי עם ידע מושלם. למדנו כל מיני דברים על הפנים וגם תכשירים שהם נוגעים גם לכל הגוף. המשלחת הזאת הייתה ממש טובה. ראיתי אנשים זרים בשבילי, אבל התאקלמתי עם האנשים. למדנו כל כך הרבה דברים על הפנים ועל הגוף. היו לנו לימודים כמעט מ-8 בבוקר עד 7 בלילה. אז כל פעם יש לך תכשיר נוסף שאומר לך מה זה עושה לתוך האור. או שמלמדים אותך שיטה אחרת שאתה יכול לעשות אותה ללקוחה, לתת לה עוד הנאה ועוד טיפים שתשמור על האור שלה כמה שיותר, שלא יזדקן. אז שם אנחנו למדנו דברים שגם לפנים וגם לגוף. אני עושה עכשיו גם טיפולי גוף שגם כולל פילינג גוף או טיפול מיצוק גם לגוף. כי לא רק נוגע גם בפנים וגם נוגע גם בכל הגוף. איזה טיפולים את יכולה לתת לנו, למשל בטיפולי גוף? טיפולי גוף אפשר לעשות ללקוחה שהיא תבוא לעשות פילינג גוף. זה פילינג עם מלח אמבט וגם שמן שאני עושה מעשת הגוף עם השמן. לאחר זה אני שמה עוד קרם שיעשה מיצוק לכל הגוף. שיטה עובדת, למשל עם מישהי שמרגישה שיש לה שומנים באזורים מסוימים. זה לא רק אם יש לה שומנים, יש כאלה שיש להם אור מחוספס עם כל מיני נקודות שחורות כאלו. זה מורידים גם דרך האפילינג, דרך העיסוי. והחומר שאני עושה, זה עובד על כל הגוף דרך האור. לפעמים אם יש מישהי שיש לה אפילו נזלת, ואני נותנת לה למשל חומר שהיא תשים אותו כמו סנקרו, והיא שמה אותו ליומיים, היא לא תרגיש את הנזלת. זה עושה הקלה חבל על הזמן. אז אני רוצה להגיד לכל הלקוחות, אתם מוזמנים לבוא אליי, להתייעץ איתי, להתקשר לבית, לסלולרי. במיוחד עכשיו שיש לנו תקופת מעבר בין קיץ לחורף, אז יש לנו יובש במזג האוויר ואנחנו מרגישים את האור שלנו גם מתייבש. אז כדאי לכם להתייעץ, לדעת איזה קרם לשים על האור שלכם. להתייעץ איתי, אתם מוזמנים כל הזמן.